אהלן רבותיי, אני מברך אותם לסרטון חדש, והסרטון הזה עם המצלמה החדשה שלי קצת איכות יותר טובה. היום אני רוצה לתת לכם כמה טיפים, במיוחד לאוכל. קצת אמת, האמת הקשה, שחלק מהאנשים כאילו הם צריכים להבין וצריכים לדעת, לגבי חיתור הגוף, אוקיי? קודם כל אתם צריכים לבוא במחשבה של אני הולך לחטב את הגוף ואני אעשה כל מה שאני יכול בשביל לעשות את זה. כמה שפחות להתעצל, כן? וכמה שיותר להיכנס למטלה שלנו. למטלה של לאבד אחוזי שומן. זה המטלה שלי, את זה אני אעשה. בסדר? יש כמה כללים, אוקיי? כלל ראשון, להתאמן מאוד חזק, אוקיי? לא משנה כל אחד ואיך שהוא מתאמן, באיזה צורה שהוא מתאמן, באיזה חוגים הוא מתאמן. אתם צריכים להביא את הגוף למצב של תשישות. לבוא לגוף ולתת לו בראש, אוקיי? באמת, לבוא לגוף ולהגיד לו, אתה תקבל את זה, תקבל את זה היום. בום, לבוא הביתה ולהיות הרוגים, כן? מאימון, ככה הגוף יתפתח וישתנה. אתם מבינים? הגוף לא יבוא למצב של כאילו מוות אם תעשו 20 דקות ככה את הקורס הזה ותשימו אפס התנגדות. ואז תלכו הביתה בכיף ותסיימו את היום. הלוואי וזה היה ככה, אבל זה לא לצערנו. אוקיי? תבואו אימון אינטנסיבי. אוקיי? דבר ראשון זה האמון, דבר שני אוכל. עכשיו תראו, מבחינת האוכל, הרבה אנשים יודעים שלקצץ בפחמימות יותר ולהראות את רמת החלבון, אוקיי? גם נשים, ואני מזכיר, גם נשים, הן צריכות להתאמן במשקולות, אוקיי? כי הייתה איזו מחשבה שאני יהפוך לגבר אם אני אראה משקולות. אני, יהיה לי שרירים, יהיה לי רגליים גדולות, יהיה לי לא יודע מה, אני אהיה כמו ענק הירוק. וזה לא נכון, זו עובדה שהופרכה. כי הורמונים של בחורה הם שונים מהורמונים של גבר, אוקיי? בחורה לא תהפוך להיות ענקית, היא לא יכולה, הורמונים שלה לא ירשו לה. הגוף שלה יהיה פשוט יפה וחזק, נקודה, אוקיי? אז נשים במיוחד צריכות לעשות סקואטים, צריכות לעשות כל מה שגבר עושה, כל התרגילים. המשקלים לא יהיו אותו דבר מן הסתם, אבל רמת האינטנסיביות אמורה להיות גבוהה, אוקיי? אני לא מדבר על כל הנשים, כן, ממש לא מכליל, אבל אני אומר שיש נשים שבאות להתאמן כאילו זה פיקניק. כאילו זה כזה מדברות עם חברות שלה, יו יעלי בוא נעשה את החדר בטן, ואז הם יכולים לעשות חדר בטן 5 דקות ומדברות על החיים ועל בנים, אוקיי? זה פחות טוב, פחות יעיל, במיוחד לאנשים שרוצים להוריד במשקל ואנשים שרוצים להתקדם, אוקיי? תבואו להתאמן, תעשו את האימון. אתם יכולים לדבר תוך כדי, יש לכם דקה בין תרגיל לתרגיל, תדברו בזמן הזה, תלמדו איך לדבר כאילו ואיך לעבוד ואיך לדבר באותו זמן, אבל לא לדבר ופחות לעבוד, ככה החיים לא מתנהלים. כולנו יודעים שהחיים קשים, אתם מבינים? אז לפחות שלעשות את האימון קשה ולדעת מבחינת התזונה מה לאכול, אוקיי? לקצץ פחמימות, אני מדבר איתכם על כמויות אורז, כמויות פסטות, כמויות של אוכל שאתם אוכלים בדרך כלל, הרמת חלבון צריכה לעלות כי השריר אוהב חלבון, אוקיי? השריר אוהב חלבון, לא אכפת משום דבר אחר. חלבון, אוהב חלבון, אוקיי? והכמויות של האוכל צריכות להשתנות על פי סגנון החיים שלכם. אם אתם יכולים לאכול 3 ארוחות ביום, אז תשתדלו כמויות טיפה יותר גדולות, אוקיי? של יותר חלבון ופחות פחמימה. הפחמימה גם אמורה להיות, אוקיי? כי זה מקור לאנרגיה, אוקיי? אבל מבחינת הפחמימות צריך טיפה לקצץ. אפשר לקצץ משבוע לשבוע, ב-50 גרם, ב-100 גרם, אוקיי? למי שמודד, לא יותר מדי, באופן דרסטי, כי הגוף יגיב לזה לא טוב, יהיה לכם השלכות, אוקיי? אבל נתת לקצץ. סבבה? לא לקצץ לגמרי פחמימות, כי זה מאוד חשוב לגוף, וגם לא שומן. יש לכם שומן בריא, שמן זית, דברים כאלה, אוקיי? גם, לא למחוק מהתפריט, חייב להשאיר בתפריט. סבבה? כמויות קטנות של אוכל, למי שיש לו 3 ארוחות, אם אתם, יש לכם זמן 4 ארוחות, אז הכמויות טיפה ליותר קטנות, אוקיי? כמויות קטנות, ואפשר להרחיב את זה למהלך כל היום. אוקיי? למי שיש לו 3, זמן ל-3 ארוחות, טיפה ליותר חלבון ופחות פחמימה. אוקיי? ואפשר להסתכל בגוגל מה זה חלבון ומה זה פחמימה, יוצא לכם מאגר שלם של כל מיני אוכלים. אתם יכולים להסתכל ולהבין את זה, אוקיי? הסרטון הזה יהיה ארוך ואני רוצה לעשות אותו בשבילכם, כי אני יודע שיש סרטונים ארוכים שכבר אומרים וואי כמה מקשקש, שינוי בעצור לי פאק, ואז כבר עוצרים באמצע הסרטון והולכים להסתכל ביוטיוב על כל מיני דברים מוזרים. A transgender's life. לא יודע למה, אני ראיתי, אני לא יודע למה. זה כשאתם נכנסים לאזור המוזר ביוטיוב. אוקיי, דיברנו על אוכל. אוכל זה טיפים שאני יכול לתת לכם. כמו שאמרתי, יותר חלבון, פחות פחמימה.
ניתוקים ודברים כאלה. תראו, יש קטע שנקרא ארוחת שחיתות, שזה פעם בשבוע שאנשים עושים. אני אישית עושה פעם בשבוע, או שאני אוכל בשר. טיפים לארוחת שחיתות, נגיד אני עושה את זה ביום שישי, ביום שאתם אוכלים את, ארוחת שחיתות, זה האימון, בין החזקים שלכם, כן? כי אתם יודעים שאתם הולכים לתגמל את הגוף באוכל טוב, לא יודע, סטייקים, כל בן אדם משהו אוהב. אני יותר אוהב לאכול משהו שיש בו הרבה חלבון, כי השרירים שלי צריכים חלבון, ואני רוצה לתת להם את החלבון. ואז אני אקח קינוחים, ועוגות גבינה, ועוגות שמנת, ובלגנים, ודברים כאלה, לקינוח. כי תכלס, מתוק לא מביא לכם כלום לגוף. מביא לכם סכרת. הללללה. זה מה שהוא מביא. וארוחת שחיתות זה פעם בשבוע אתם עושים בשביל לאזן את עצמכם מבחינה פסיכולוגית יותר, שאתם לא... לא לכם חשק לקום באמצע הלילה בשלוש בבוקר ולהזמין 14 מגשי פיצה. הבנתם? אז זה מפקס אתכם, ואז שבוע לאחר מכן אתם חוזרים לרמה של לאכול כמו שצריך, לא יותר מדי, כן? בכמויות שנקבעו לכם. אוקיי, יש לכם גם מלא תפריטים באינטרנט שאתם יכולים להתחיל מהם. אוקיי, יש לכם תפריטים בנויים למשקל לגוף שלכם, למה שאתם, לגובה שלכם ולהכל, ומשם אתם יכולים להסתכל בעצמכם, אוקיי? אז מאוד חשוב שלושה דברים, אוקיי? שינה, שלא דיברתי ואני עכשיו אדבר, שכחתי, סתם, שינה. שינה זה מאוד חשוב שהגוף ישתקם, אוקיי? ללא שיקום טוב של הגוף, יהיה לו מאוד קשה, ויהיה לו מאוד קשה למשך זמן, והתדירות תגדל, אוקיי? לאט לאט. אתם יודעים שיש לכם לפחות בין 6 ל-8 שעות שינה, מצוין, לא פחות מזה. כי תחשבו ככה, אתם עובדים על השרירים, הם צריכים לנוח. הם לא נחים טוב ואתם מעמיסים עליהם עוד יותר. הם לא נחים טוב ואתם מעמיסים עוד יותר. זה כמו קלפים, אתם עושים כזה בנייה ואז הכל יקרוס לכם במכה. אוקיי? שינה מאוד חשוב שהגוף ישתקם מאימון לאימון. אוקיי? לישון כמו שצריך. סבבה? אז זה מאוד חשוב, שינה. אוקיי? אוכל, שינה ואימונים. אימונים חזקים. באמת חבר'ה, לא להגיד לעצמכם, לא, אני עייף היום, אני אעשה קצת, לא. לבוא במחשבה של אני הולך לעשות את השינוי הזה בראש, כן? אני הולך להשתנות ואני הולך לתת בראש שנה שלמה, להיות מפוקס, לא ללכת שמאל לימינה, להיות במטרה שלי, אוקיי? מן הסתם להיות במטרה שלכם, אבל בתור אנשים נורמטיביים ולא חולי נפש. יש הבדלים, יש אנשים שלא רואים בעיניים, לא אכפת להם אף אחד, הם לא יוצאים למפגשים חברתיים עם חברים שלהם שהולכים לאכול בביביבי, הם מזמינים סלט וזה. עוד פעם, תהיו לפי איך שאתם מרגישים, תצאו עם חברים, אבל נגיד תזמינו סלט או משהו, אל תזמינו מה שהם מזמינים, ותחכו את זה לפעם בשבוע ביום שישי, שאתם עושים ארוחות שחיתות, או תצאו איתם לאכול, וזה כאילו ארוחות שחיתות שלכם. סבבה? כאילו אתם תיכנסו יותר לקטע הזה של... כן, לשנות אותו לחיים, אבל לא להוציא מהחיים שלכם חברים ודברים כאלה וכאלה, ממש לא. זה לא הנושא בכלל. כולנו רוצים להיות עם גוף יפה, אוקיי? בריאים, אוכלים טוב, בלי בעיות כל שם של אוכל, כתוצאה מלא יודע מה, מכל מיני בעיות מנטליות, ממש לא. אוקיי? פשוט תזכרו שיש כללים לחיתוב הגוף, ואם תיתנו בראש, אתם תשנו את הגישה שלכם ואתם כל הזמן תשתדלו להתאמן, אוקיי? לא משנה כמה אחד של יום היה לכם, לא משנה כמה קשה לכם, כמה הגוף שלכם לא יודע מה, כל עוד יש לכם הזדמנות להתאמן ואתם לא בחלל ואין לכם כאילו חוסן יכולת לבוא ולהתאמן בחדר כושר וזה גם כשאתם תבואו להתאמן כשאתם בדפרסיה או בחרדות או לא יודע מה, זה ינקה לכם את הכל מהראש, כי אתם באים למשהו שאתם בסופו של דבר תאהבו, כי אתם מביאים לגוף שלכם משהו שהוא נע וזז. אתם מבינים? גוף אוהב לזוז, הוא לא אוהב לנוח יותר מדי. כשאתם נחים הרבה, הגוף מתרגל לכל העצלנות הזאת של הרשבת, ועלה, אכפת לי, יש פה נטפליקס, רואה סדרה חדשה, בלגן שטויות. ממש רוצה שכאילו, מי שרואה את הסרטון באמת, שיבין את הדברים האלה, ואני יודע שחברתי ואני מצטער, אבל אני רציתי להגיד את זה באמת כאילו, מבחינת החיתוף הגוף, אוקיי? ולסוף, לגבי בטן. חבר'ה, בטן יורדת לכם, כן? נהיית יותר קטנה, כמו שכל הגוף יורד. בטן לבד לא תקטן. הגוף באופן כללי חייב להוריד את כל אחוזי שומן שלו, והבטן לאט לאט